את האדמה ואת הדרט. רק שתדעו בשינו בזה. בוא, הגענו לסטון שאנחנו הולכים לפיקקס וחודים, אתה רואה? זה הרבה יותר קטר לך. אני עוד לא... אוי, מצאנו קרול. זה הרבה יותר טוב שאנחנו גם יכולים לחמם דברים. רק קרול אחד? כן, לא. ידעתי שעולה קרול אחד. בואה. תכתוב לי את כל האבנים. תכתוב לי את כל האבנים השחורים, אני רוצה לראות אותך. כן, לא ראיתי, תכתוב גם אבן כזאתי. עכשיו לכי להתקדם אליה. עכשיו, תפתח לו אוף, תחי. אז סליחה, בעצם נוסח חשוב לי. יש לך את הגרפין לחלב, לא עם הגלגלת. יפה, עכשיו שים אותו כאן, שים אותו כאן. לא משנה, כן, עכשיו חץ עליו קליק ימני. לא, חץ עליו קליק ימני. כן, עכשיו. סליחה, שוב. עכשיו, ירד, ראינה, יש לך פה את הזה שאנשים בבוטר גיילי. לא, רגע. קיצר, תבין, נכין תוך. איך הכנו את הפיקקס? תכין לי מקלות, איך מכין לי מקלות, נלך לכאן. תלחץ על זה, מה שזה, הנה, את רואה את הסטיקס? אז זה פשוט תלחץ. מה שאתה, תלחץ איקס. כן, עכשיו לך לזה. שיפט וקליק ימני. יפה. עכשיו איך הכנו פיקקס? קח את המקלות. קח את המקלות, תשים אותה ככה, אחד באמצע ואחד למטה של האמצע. כן, אתה מקלה לה איזה טעיף. יש לך את הקרובלסטון, קח אותו. שים אחד כאן, אחד, אחד כאן, אחד כאן ואחד כאן. עם קליק ימני, לא עם קליק ימני כל... כן, ושם? עכשיו שיפט, שיפט זה קליק ימני. יפה! שוב חצי. יפה, עכשיו יש לך... את זה עוד יותר מהר, אני אכתוב לך פה את הכל, אתה רואה, זה הרבה יותר מהר. ואת כמובן גם נכין טורצ'ים. יפה. וואו, כמה טורצ'ים הולכים להיות לנו? כמות של טורצ'ים. עומד גם נכין חרב, אנחנו רוצים בעצם, וואו, כמה קול. נראה לו הולכים לצאת פה עם סטאק של קול, אני חושב. לא, אני עם 20 קול זה גם בסדר. נכין טורצ'ים. יפה, 12. אני רוצה שתלחץ עכשיו כף. כף, תלחץ כף. בום, עכשיו אני אביא לך את זה ליד השנייה שאתה פשוט. יש לך את זה, מה שאתה קורא את זה עד לי כאן. אנחנו רוצים עכשיו אור. עכשיו אנחנו לא רוצים שמפלצות יגיעו אלינו, פשוט נחסום את זה ככה. שיהיה לילה. אוקיי? עכשיו נכין הכל, אני רוצה הכל אחרי מסטון. אז רגע, אני צריך לראות מה הסטון, הנה. ראשית. רגע, הנה. יאללה, אני אומר בוא נרד קצת לחפש קצת איירון. יורד. ידע יורד. אוקיי. אני אומר כדאי שנכין חרב. יש לך את זה, צריכים מקלות, אין לנו מקלות. איך אתה מכין מקלות? רגע, סליחה. עכשיו איך אתה מכין חרב? תלך לזה, תלחץ עם קליק שמאלי. אתם אומרים חבר'ה, הוא מתקדם, הוא מתקדם. לך לזה, שיפט וקליק ימני. יפה, עכשיו, לך לזה. קח את זה. כן, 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 יפה! תשים, כן, יפה. זה אנחנו רוצים למצוא... נו. איירון, כן, כן. תצטרך פשוט להתען. עוד כל, עוד כל, זה מעולה. זה נראה לך עכשיו יהיה פה סטאק. אני פשוט חוטף את הכל. טוב, צריכים לדעת זה הרבה קול, אז אני מקווה שאני אסתדר עם 25 קול, אני באמת לא יודע. לא, אין פה איירון. אז פה אולי יש איירון, אני לא מגיע. אני אתחיל לספר ככה בשביל זה.
קודם כל, רק שתדעו, אין לכם שום עצם מוס. מי שלא יודע איך להראות בעצם, נראה שמה שצייר אותי נמצא לחפש. אני אגיד לכם איך הארגון הזה נראה. נתחיל לחתום לשם. אתה יודע מה זה מה שקיבלנו מים? יש סיכויים מאוד גבוהים שעכשיו נמצא הרבה דברים. עכשיו. עכשיו. נתקדם. אני רוצה להיכנס למים. הנה, עכשיו אני שוחה. אני שוחה לאן זה מביא אותנו. מצאנו איירון, רגע. אוקיי, מצאנו מנהרה. תקשיב, עכשיו אם היה לנו מפלצות, אתה פשוט הולך ככה את החרב והורג אותם. שמעת? אוקיי, כפי שאתם רואים, הבועות, זה אומר ככה מה אנחנו יכולים לנשום. שתתן לנו אוויר. חכה רגע, ובום. שפרנס, אוקיי, יש לנו פה הרבה איירון, אנחנו חייבים כמה שיותר איירון, תנה רגע שוויט. שיט, הנה נעביר. עשיתי לא אבא שהיא פשוט נוב. מה אתה חושב שיקרה עם פתק צצויה הזה? למה אני אומר גם את זה, זה יחצור? טוב, מה זה ייתן לנו כאילו? ניקח שנתן עד שקיצור לשים את זה עם פיקסט. אין זמן. קיצר, רציתי לדאוג רק אם זה באמת מנהרה, לא, זו מנהרה פשוטה. מנהרה של מים, בסדר. עכשיו, רגע, אני צריך לעשות משהו שלא כולם עושים את זה, אוקיי? הנה, מכאן באתי. כן, מכאן באתי? כן. אנחנו עוד מעט נחזור עם זה על האיירון. אני רוצה קודם כל לחזור לכאן. קניתם את זה? הנה. נמצאתם במצב שחייה. אני רציתי, כן, רציתי להכין תנור. אתה יודע איך מכינים תנור? תעשה ככה, תמלא את כל הריבועים חוץ מהאמצע. כן, עם זה, את כל הריבועים חוץ מהאמצע. אתם יכולים לעשות את זה מהר, זה גם שיטה. בסדר, פרנס. שיפט וקליק ימני, ככה זה גם הרבה יותר מהר. שוב, מה אני צריך לעשות? חצי. יפה מאוד. אנחנו רוצים לחמם. אנחנו צריכים שתי קול, כן. מי שלא יודע שלב ידע לספור כמה קול צריך. יכול להיות שאני שם טיירון. אנחנו כרגע לא חושבים אותו. למה? כי אנחנו צריכים אוכל. ככל יותר שאתה רץ, אז הם ככה גם האוכל שלך יורד, אוקיי? קודם כל נסיים שכל האיירון יתחמם, טוב. אוקיי? וגם את זה סיים. תראו את זה והטקסטורה הזאת. מי אומר לא לטקסטורה? זאת הטקסטורה הכי יפה שיש בארץ, רק שתדעו. נצא מהמנהרה? איפה היינו? כן. ביי ביי טורץ'. פה היינו, אתה רואה נכון יש לילה? תקשיב, זה הזמן שלנו עכשיו להילחם עם מפלצות. אתה שומע אותי? זה הזמן שלנו עכשיו להילחם עם מפלצות. עושים ככה. תכין חרב, איך מכינים חרב? זה איך שהמצביע אותך לשים חרב. אמרתי, לא, קח את זה. שים אחד כאן. לא, קח את זה. ועוד אחד כאן. את זה. שים אחד כאן. עכשיו כאן מקל. עכשיו אצלו לך החרב, שוב איך אני אומר לך את הדרך הכי מהירה. לא שכבר לקחת את זה. כבר לקחת את זה, ושתשים את זה. אלו, נוב, אני אומר לכם, נוב. אוקיי, תקשיב. אתה מוכן להילחם במפלצות הבא? כן. יאללה. זה כל כפתח, אנחנו יכולים להכין מזה מיטה. טוב, נתקעתי כאן. אני יוצא מכאן. תקשיב, שיד יש שם זומבים, אתה רואה? יש שם קריפר, תברח מהקריפר, עשו שקריפר ילדינו. שיד, תקריפר לידינו.
כזה הוא יכול לפוצץ אותך, שיט, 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 שיט. טוב, תקשיב. תקשיב, אני עושה את הדבר שנורים תמיד היו עושים. מקשיב לי מה הדבר הזה? חופרים למטה. הנה, יפה. חופרים למטה. לא, כנס, כנס. חופרים למטה. אין לי שטויות עכשיו. נשים אחד כאן, רגע. נכון, יש לנו חושך, רגע. קיצר, אין לנו זה, כפי שאתה... הנה, שמתי את אורץ'. איזה יכול להכין לי ו... אז יכול להשכרה! טוב, לא משנה. נחכה. כמובן שריין ירד למטה. אנחנו רוצים עוד איירון. תוכלת בלענו עוד איירון. סתם. לא יודעת מה לנו עוד איירון. יש קצת חושך, נשים מפית. עד שקיצר נתקדם למנהרה. אוקיי, אני חושב שאנחנו כבר קרובים למנהרה. אנחנו צריכים יהלומים, שזה בעצם, יהלומים זה משהו כזה בצבע כחול. אחרי זה שמצאנו מנהרה, אם היינו מוצאים מנהרה זה יותר טוב. אבוש, אז אני שיניתי דעתי ואמרתי, טוב, אבא שקצת נו, ואז אמרתי לו, אז סליחה, לא אמרתי לו כלום, אני אמרתי, למה שפשוט אני לא אבנה לו כזה בית בתוך המנהרה הזאת, נעשה לו, נחפור לו כזה משהו כזה קטן, נתמקם כאן, ואם אתם רוצים עוד פרקים של זה, תכתבו למטה בתגובות, אני אעשה עוד פרק, מצאנו לבא, תקשיב, אז תו, אוקיי, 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 צריכים לחיות עכשיו צ'יפס, עכשיו אני לא יכול, אנחנו נשרפים, אנחנו מתים, מתנו, מה, אבוש, רגע, אני חוזר לשם, לא, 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 לא הגיוני, לא הגיוני. יש לך מזל שאני זוכר איפה זה היה, תקשיב. תקשיב, אם לא הייתה עכשיו יודע איפה זה היה, אז הלך עלינו. אני יודע איפה זה היה. עשו שחמש דקות שיעבור. אם חמש דקות עובר, הלך עלינו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. זה כאן, זה כאן, זה כאן. אוקיי, אוקיי, זה כאן, זה כאן. זה כאן, זה כאן. אתה רואה? אוקיי. צריכים בלוק בשביל לחצוב, בשביל נול. שיט, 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 אוקיי, אני בעצם עכשיו מת. קודם כל נשים כאן הפעם ככה. טוב, אנחנו... תקשיב, היה לך מזל עכשיו! תקשיב, יהיה לך עכשיו מזל, אתה יודע מה המזל שלך? שלא מתנו. אוקיי, אם עכשיו היינו מתים? בוא סדר, שיט! הפיקקס לנו... אני אגיד לך, אני... נו, נכון היה לנו את הפיקקס הזה, הוא נשרף. שמתנו בפעם הראשונה, אז הוא פשוט נשרף, והלך לנו עכשיו הפיקקס מ... מה עושים עם פיקקס? אתה יכול, זה יותר מהיר, עכשיו אם אני אכתוב ככה את האיירון. ככה כבר לפחות שנה וחצי שאני אשים לכתוב ככה את האיירון, וגם אתם צריכים את זה. פיקקס נמנו. אתה צריך אבנים, האבנים פה. לא, אבנים כאן. אוקיי? תקשיב. תחצוב את זה. רגע, תעצור, רגע, תעצור. קח את כל זה יופי. יש לנו סטאק של אבנים ושתיים, יפה. שיט. רגע. כל העצים נגמרו לי, גם סיימתי, וגם השתתי שם את הקאפים. טוב, תכתבו לי מה זה בתגובות אם אתם רוצים שאני בעצם אמשיך, אז תשימו לייקס, סאב, ופעמון, ואתה במבאה. יאללה, ביי, לבא.